היי. היי. מה? אני פשוט מתחתנת עוד מעט. חשבתי להזמין אותך אולי בכל זאת. איתנו ארוחת ערב, כולם אוכלים עכשיו. אמא, למה רעות לא באה לאכול? תתחיל לראות מה העניינים. This is Brian. Oh, Father Brian. And Gil's, of course. Gil, yeah. And George. He proposed at a butterfly farm in St. Thomas. The ring was inside. למה אני לא מבינה את זה? כולם עוזבים אותה, היא חייבת להתחתן איתו. No, he's a good technology. But it was very unique. And finally, Bob. היא מדהימה. He proposed on the seventh inning stretch. And the Oriole came. Wait, don't tell me. אתה רוצה שאני אחליף סרט? לא. Marry me, Maggie. It was one of the most wonderful moments of my life. נראה אותך, אני לא יכולה לראות אותך ככה.
די, זה כבר יומיים, אל תעבדי עליי. לא הכל בסדר. מה קורה? אולי משהו לא בסדר איתי. זה כבר הבחור החמישי שעוזב אותי בלי שום סיבה, את מבינה? עוד פעם? כן. אני בשוק. רעות, איזה אבלים הם, לא נורמלי. כאילו יצאתי עם יוני חודשיים, מבינה? חודשיים. הוא כל הזמן היה אומר לי, וואו, להיות היא מדהימה, איזה קשר יש לנו וזה. נכון. פשוט יום אחד הוא בא, ואמרת שזה לא מתאים לו, את מבינה? כאילו מה? רעות, אם אני הייתי בחור, הייתי מודה על הזכות לפגוש אותך. את בעדה מדהים, את לא יודעת את זה? בטוח, מה? מה זאת אומרת בטוח? תקשיבי, הכי חשוב עכשיו שתביני שזה לא קשור אלייך. זה, לא יודעת, משהו בפוק אצלהם האורך. את מבינה, אבל זה גם, כאילו, ההורים שלי, את מבינה? אז אומרים לי, וואו, אצלחותך זה היה ממש בצ'יק צ'אק, ומה, ואצלך. את מבינה? כאילו, אני לא מבינה, מה, אני כזאת התפוקה. רעות, את בן אדם מהמם, באמת. ואת חייבת לזכור את זה. תעזבי. לא, אני לא אעזור. די, הוא יגיע, באמת. שלום. ערב טוב. רעות? כן. זה משה. מה שלומך? ברוך השם. קבענו ב9, נכון? יש בעיה? תראה, אני זוכר שיש לנו פגישה, אבל... תראה, אני פשוט התקשרתי כדי לבטל אותה. יותר נכון, אני רוצה לומר לך את האמת, אני בעצם התקשרתי כדי לסיים את כל הקשר. מה? אבל למה? מה קרה? אני לא יודע בדיוק למה, אני לא... פשוט זה לא נראה לי זה, אני כל כך הרבה זמן חושב ומתייעץ וזה לא זה. טוב, מצטער. לילה טוב, כל טוב. טוב. מה קרה? מה קרה? רעות, מה... איזה כאב ממלא את הלב, העצב עורב כל הזמן. אילו ידעת איך שאת בי נגעת, לו רק נתת לי סימן. בעולם לא נעלם, יש עוד אושר מושלם שמחכה לי אי שם. עם אהבה יש בעולם. כן, כן, אני בדרך למכללה. טוב, בסדר. טוב. איי, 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 חמי, חמי כתיר. ביי, ביי. אוי, איי, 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 תקיל, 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 תקיל. איי, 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 איי. מה קרה, נפתה? מה את דורון? מה קרה? כיף זרח. למה? או, כלום פחל פחל, כלום לגברים אותו דבר. מה תלביש, לא צריך. הכל אותו דבר, כולם. לא, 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 אנחנו לא... לא בעזרת השם, אין דבר, כל הגברים אותו דבר. כולם עושים בעיות, גם בעלי היו עושים בעיות. עכשיו ברוך השם, הכל בסדר. אבל היינו אותו גושות, הוא משנה את הפוסטה. היינו אותו גושה. לא, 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 אין דבר, אין דבר. תעשבי, תעשבי. איבדת את הפלאפון שלך.
כן, או איזה קטע. עשיתי אתמול את הצייך 600 פעמים או משהו כזה. סבסה. אבל אתה זוכרת איפה שכחת אותו? לא, זה הקטע, את מבינה? כאילו, איפה היינו אתמול? די, לא מתאים לך להיות רחפנית. איזה מוזר. היינו אתמול בבית שלי, נכון? לא, בטוח לא שכחת. נכון, זהו, ברגע איפה... נו, ברגע הייתי בתחנה עם הסקנה הזאת, שניסתה לשדך לי אותו, איזה קטעים. נו, אז מלא הסקנה הזאת, תיזהרי, לא תמימה, בטח היא תיקח לכם שם שיחות לחול. לא, נראה לך, מה, את נורמלית, היא סתם סקנה כזאת, היא תמימה כזאת. הלו, מי זה? יואב? שנייה, שנייה, ראו את זה בשבילך, אין מסיימים. הלו. כן? כן? וואי! וואי, ממש תודה. מצא? וואי, ממש תודה. שנייה. לא, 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 תקשיב. לא, לא, אל תתרח, תקשיב, אני מפגשת בדיוק באותו מקום. טוב, יופי. וואי, תודה. חכה, חכה, שנתן לי את הטלפון שלך. נו. כן. כן, ממש תודה. טוב. ביי. איזה קטע. הוא מצא לי את הפלאפון. מי זה? זה שהסקנה ניסתה לי לש... הבחור הזה שהסקנה ניסתה לשדך? לשדך איזה קטעים איתו, יאללה. איזה קטע, תביא שנייה, שנייה, אני אשמור את המספר, רגע. זה כיף. וואי, תראית איזה קטע? נשאר לי את המספר של יוני. תמחקי אותו, נו. די, אולי הוא יתקשר ויתחרט אלייך. כן. בטוח, מה? שלום, ראות, כן? כן, כן. וואי, ממש ממש תודה. תודה, מה. אז מה? לאנשים זקנים יש דמיון פורה, אה? כן. כנראה שהגיל קצת משפיע עליהם. את יודעת, בסוף כולנו נהיה ככה, כולנו נהיה זקנים. בחיים לא תמיד שולטים על כל מה שקורה. טלפון! מישהו יכול ללכת לענות? שלום, ערב טוב. ערב טוב, אני מדבר עם אביה של רעות. כן. מדבר שמואל יעקבי, ראש ישיבת נתיבי אור. יש לי תלמיד שנפגש עם הבת שלך, ונורא חשוב לו להמשיך את הקשר איתה. אבל יש איזושהי בעיה. על איזה בעיה אתה מדבר? תראה, אני יודע שזה לא פשוט לדבר על הדברים האלה, במיוחד כשמדובר בענייני שידוחים. אבל הבעיה הנפשית שהייתה לביתך... בעיה נפשית? לבת שלי? כן, זה הטלפון שהביא לבחור. רגע, זה משפחת הדר? כן, אבל מה הקשר? על איזה בעיה נפשית אתה מדבר? תשמע, אני לא ממש נכנסתי לפרטים, אבל הבנתי מהבחור שהחברה שלה התקשרה אליו וספרנו את כל הסיפור. בקיצור, המרצה הגנובה הזאת היא סוף שנה. מנות, אני רוצה לקבל ביקורת בונה. מי מגיע? מה קורה? וכולם מתחילים בלי בושה להפציץ אותה, כאילו, היי, היי, וזה, חבל על זה. אצלנו, אז רגע, שנייה, שנייה, רגע, רגע, רגע. ראות! מה אני מבין? לא ראיתי לך איזה יומיים. את יומת, אני כבר מאוד מחפש אותך. אני זה אביה לנו את כל הדברים. לשים אותם, את כל החובות, ימה שם, כבר יכולים להביא לה... ראות, קרה משהו? ראות, מה קרה? נו, ראות, מה זה פרצוף תשע הבעיה וזה? מה, עוד פעם איזה בחור מעצבן? נו, אמרתי לך, פרט עושים עליהם, מה קרה? סיימתי שאת השאלות שלך הבחורים? ראות, אין לי מושג איך להתחיל את המכתב הזה. איך אני אמורה להסביר את הדבר השפל שעשיתי לך, כשבעצם את כל כך יקרה לי? כשבעצם את סך הכל מחפשת אושר וטוב, ואני עומדת בדרכך ומפריעה לך. את כבר יודעת שזו אני. אני דיברתי עם משה, יוני וכל השאר. פחדתי.
החלטתי לאמן אותך. פחדתי שאני אשאר ללא חברה טובה בזמן שאת עם דידי סימנה לחתונה, אני אשב בבית בהפקד. את בטח לא מבינה למה. למה לי לבכות? הרי אני תמיד שמחה כל כך בשמחתך. אבל כאן נשברתי. לא חשבתי על מה שאני עושה. כאב לי כל כך שלך יש כל כך הרבה הצעות, בעוד שלי אף אחד לא פונה. כאילו שכחו אותי לידך. כאילו הפכתי להיות הצל שלך. מרוב פחד, בלבול. כן, אפילו קינה. כשהתקשר לבחור הראשון גמגמתי. בשנייה המצאתי פגם שברור שלא היה קיים בך. ואחרי שקר אחד נגררים עוד הרבה שקרים. לא ייחסתי לזה חשיבות גדולה. ניסיתי לנחם את עצמי שזה לא כל כך נורא מה שאני עושה. אין סיבה שתסלחי לי. אין היגיון בעולם שיכול להסביר את מה שאני עשיתי לך. אבל בכל מקרה אני רוצה לומר לך את כמה אני באמת רוצה שיהיה לך טוב. אני מצטערת, רעות. בבא, תיכנסי. רעות, לקחתי את הפלאפון שלך. היא מתחתנת. מגיעה למזל טוב. Thank you.